אתמול ראינו שיונתן לאחימץ כן התחברו בתוך הבאר אצל אשתו של שמי בן גרה, והיא פרסה על הבאר את הבילון, את המסך, מחצלת, שטחה עליו חיטים גרוסות, ולפי המדרש גם פרעה ראשה, וככה הצילה אותם. ויבואו, אנחנו בפסוק כף, ויבואו עבדי אבשלום אל האישה הביתה, ויאמרו, היה אחימץ ויונתן, ותאמר להם האישה, עברו מיכל המים, ולא, ויבקשו, ולא מצאו, וישבו בירושלים. כן, אז הגיעו העבדים של אבשלום לבית שלה, כן, הם ראו שהם, שיונתן לאחימץ ברחו, לא ידעו לאיפה בדיוק ברחו, אז עשו חיפוש מדלת לדלת. והגיעו גם לבית של אשתו של שמעי, ושאלו אותה אם היא ראתה את אחימץ ויונתן. אמרה להם, כן, ראיתי אותם, והם עברו כבר את מיכל המים. בעלה מקלל את הזה והיא עוזרת לדוד. בעלה קילל את דוד, בדרך כלל אישה הולכת אחרי... איך זה יכול להיות שנבל קילל את דוד ואביגיל באה לעזור לו? ומי בא לעזור לו? אביגיל. זה אשתו. אשתו של נבל, נו, גם זו, אשתו של שמעי, נו. אשתה אחר כך אשתו של דוד הייתה. בסדר, טוב. גם אחר כך שמעי ביקש מחילה. לא... לא החזיק בביזיון של דוד. אחר כך ביקש מחילה על זה. טוב. לא כתוב, עובדה שהוא אמר לו, תנקה אותו. בסדר. איפה ביקש מחילה? פה, בהמשך. בפרק י"ט. אומר, ועברה עברה לעבור את בית המלך ולעשות אותו בעיניו, ושמעי בן גרה נפל לפני המלך ועבור בירדן. ויאמר אל המלך, אל יחשוב לי אדוני אהבון, ואל תזכור את אשר אהבה עבדך ביום אשר יצא אדוני מירושלים, המלך ירושלים סומך לי. קיצור, מבקש פה... למה ביקש משלמה שיהרוג אותו? טוב, אמרנו כבר, כי קודם כל מרד במלכות. או שאתה סולח, או שאתה לא סולח. מה אתה רוצה עבודה? מה זה, בלב אתה, אחד בלב, אחד בפה? לא. אז דבר, אמרנו, שקודם כל אמרנו שדוד אמר, אני לא יכול לעשות לו שום דבר, אבל אתה תעשה לו. יש פה את העניין של כבוד המלכות, אבל אמרנו גם שיש את העניין של כבוד השכינה. כי ברגע שדוד המלך נמשך על ידי הקדוש ברוך הוא, אז נכון שהוא יכול אולי למחול על החלק שלו, מצד שהוא היה אז נס מאבשלום והוא לא היה במעמד של מלך, אבל על החלק של הקדוש ברוך הוא לא יכול למחול. לכן אמר לו, מצד הקדוש ברוך הוא, אתה תטפל בו. אני מצידי, הבטחתי לו שאני לא אעשה לו כלום, לא הייתי במצב של מלך, הייתי במצב של אידיוט, בסדר. אבל יש פה עניין של מרידה בקדוש ברוך הוא, כי דוד לא בא ותפס את הכיסא מכוח עצמו, תפס את הכיסא מכוח שהקדוש ברוך הוא אמר לשמואל למשוח אותו. לכן מצד הקדוש ברוך הוא לא יכול למחול על זה, לכן אמר, אני מצד עצמי לא יכול לטפל בו, אתה תמצא לו איזה משהו, לא אמר לו סתם שיהרוג אותו, יחפש איזה משהו שהוא ימועד בו, יעבור על איזה ציווי שלו ואז יהרוג אותו. ואמר לו, אל תצא מירושלים, יצא, אמר לו, מרדת במלכות, חייב מיתה. אז אומר פה, מה זה מיכל המים? אז מיכל המים, רש"י מסביר, אומר פה, איני יודע לו פתרון במחברת קול, ופתרונו לפי עניינו כמו שיבולת הנהר, כן? שהיה שם איזה נהר, כן? שאותו הם עברו. כנראה שהכוונה לירדן. שאר המפרשים מסבירים, מה זה מיכל המים? פלג מים. כנראה היה איזה נחל, את הנחל הזה עברו, ואמרה להם, תמהרו לרדוף אחריהם, שלא יתרחקו יותר מדי. אבל מה? אומר, ויבקשו ולא מצאו. איך ימצאו? הם מתוך הבאר. הם המשיכו לחפש, חיפשו, ולא מצאו, וישובו ירושלים. כן, אומר פה המלבים, שהייתה פה השגחה פרטית גדולה מהקדוש ברוך הוא, מכמה דברים שקרו. קודם כל, עצם זה שהרגישו שמישהו עוקב אחריהם. כי בדרך כלל מישהו עוקב אחרי מישהו, עושה את זה בלי שירגישו. נכון. עושה את זה בשקט. כן, והם, למרות שהם לא נזהרו מספיק, כי ראה אותם הנער הזה, הם שמו לב שהוא רואה אותם, ולכן זאת הייתה השגחה פרטית שהם הצליחו לברוח. הצליחו לברוח. וגם אומר המלבים שמצאו מישהו שיש לו בחצר שלו באר, זה דבר נוסף, ודבר שלישי אומר שהאישה הסכימה להחביא אותם, ודבר שלישי שאמרה לעבדי אבשלום, ש...
שילכו וימשיכו הלאה, כי היא הייתה יכולה להגיד, לא ראיתי. אבל היא אמרה להם, לא, הם הלכו הלאה, תתקדמו מהר. כן, אמרה להם, מהר תתקדמו אחריהם שלהם לפני שהתרחקו. ככה עשו באמת, אבל לא מצאו, ואז אחרי שהסתובבו ולא מצאו, חזרו לירושלים, ובטח אמרו לאבשלום, תשמע, ראינו אותם, אבל הם הספיקו לברוח. עכשיו אנחנו יודעים שהם כנראה עברו את הירדן, אז נלך ונדוף אחריהם. אבל בינתיים, בזמן הזה, אחימץ ויונתן יכלו להסתובב חופשי, ואז אומר, ויהי אחרי לכתם, ויעלו מהבאר, וילכו ויגידו למלך דוד, ויאמרו אל דוד, קומו ויעברו מהרה את המים, כי ככה יעץ עליכם אחיתופל, כן? אז זה מיד, כן? אחרי שהם ראו ששלוחי אבשלום חזרו לירושלים, ראו ששטח נקי, הלכו מהר לדוד המלך ואמרו לו שאחיתופל יעץ לאבשלום שכבר הלילה יבוא עם 12,000 איש להכות את דוד, ואומנם חושי יעץ לאבשלום שימתינו עם המלחמה, שיעשו גיוס כללי ושיבואו ביום ושאבשלום יתקוף, אבל הם לא יודעים מה בסופו של דבר אבשלום יחליט, למרות שעל פניו נראה שהוא הסכים לעצת חושי ולא לעצת אחיתופל, אבל הדברים יכולים להשתנות, ולכן כדאי שכבר הלילה יעברו את הירדן וילכו לעבר הירדן המזרחי, שככה יהיה מרחק שלהם מאבשלום, והם יוכלו להתארגן במקום החדש שהם נמצאים בו. ויקום דוד וכל העם אשר איתו ויעברו את הירדן עד אור הבוקר, עד אחד לא נעדר אשר לא עבר את הירדן, כן? אז ברגע שדוד שמע את העדכון הזה מאחימץ ויונתן, אז מיד, לא בזבז רגע אחד, אמר לכל העם שאיתו שעכשיו עוברים את הירדן. נכון שהם חשבו לנוח באותו לילה עדיין בארץ ישראל, אבל המצב מסוכן ואסור להיות שענן, ולכן צריכים ללכת ולעבור את הירדן. למעשה, אם נסתכל, זאת הפעם השלישית שדוד בורח מארץ ישראל. פעמיים הוא ברח בשאול והגיע לארץ פלישתים, ובפעם השלישית הוא בורח באבשלום, יוצא מארץ ישראל, כי הוא מבין שזה מקום לא בטוח בשבילו, ועובר לעבר הירדן המזרחי. כן, ואחיתופל ראה כי לא נעשתה עצתו, ויחבוש את החמור, ויקום ויך אל ביתו אל עירו, ויצב אל ביתו ויחנק, וימות ויקבר בקבר אביו. אז אחיתופל הבין שעצתו לא התקבלה, מכיוון שעצתו הייתה כמו עצת אורים ותומים, אז הוא ידע כבר לנחש מה יקרה בהמשך. הוא הבין שאם העצה שלו לא התקבלה, דוד ינצח את אבשלום, והראשון שישלם בראש שלו אחרי שדוד יחזור, זה יהיה הוא. ולכן חנק את עצמו, למה? כי כל מישהו הרוג מלכות, נכסיו נתונים למלך. אבל אם מת מיתת עצמו, נכסיו נשארים לבניו. ולכן אמר, למות הוא ימות בכל מקרה. רק אם הוא יחכה עד שדוד יהרוג אותו, אז הנכסים שלו יהיו למלכות. אבל אם יהרוג את עצמו, אז נכסיו יישארו לפחות למשפחתו. אז אומר פה גם המצודת דוד, מה זה ויקום וילך אל ביתו אל עירו? אז אומר המצודת דוד, אל ביתו אשר בעירו, לא לבית מלונו אשר בירושלים. אחיתופל היה גר בעיר שקראו לה גילו, אחיתופל הגילוני, כן? ראינו בפרק ט"ז, סליחה, בפרק ט"ו. חנק את עצמו, כן, אולי תלה את עצמו, כן, כנראה משהו כזה. היינו בפסוק, בפרק ט"ו, כתוב, וישלח אבשלום את אחיתופל הגילוני, יועץ דוד מעירו מגילו. כן? אחיתופל היה במקום מהעיר שנקראת גילו, והייתה לו אכסניה בירושלים. אז בא אומר לך, המצוא דוד, מה זה אל ביתו אל עירו? איזה בית? בית שהיה בגילו, לא בית שהיה לו בירושלים, אכסניה שהיה מתאכסן בירושלים, אלא בביתו בגילו, והלך אל ביתו אל עירו, ויצב אל ביתו ויחנק וימות, ויקבר בקבר אביו, כן? אומרת הגמרא ברבא בתרא, דף קמ"ז, עמוד א', ששלושה דברים ציווה אחיתופל את בניו. אגב, הגמרא אומרת שמכאן לומדים שמתנת שכיב מרע
כן? מספיקה בצוואה בעלמה, ולא צריך שהיא תהיה כתובה על דף עם חתימות ועם עדים, אלא דברי שכין מרע הם כמו כתובים ומסורים, כיוון שכתוב עצב אל ביתו, לא כתוב שכתב בכתב, אלא ציווה בעל פה. אז אומרת הגמרא פה בבבת רדף קוקנון, זין אמר רמי בר יחזקאל, מיני למדנת שכין מרע מן התורה, שנאמר ועצב בצוואה בעלמה, תנו רבנן, שלושה דברים ציווה אחיתופל לבניו, אמר להם, בניי, אל תהיו במחלוקת, ואל תמרדו במלכות בית דוד, וכשיום טוב של עצרת ברור, זירו חיטים. כן? אז זאת אומרת, מה זה יום טוב של עצרת ברור, זירו חיטים? מור זוטרה אמר, בלו להתמר. כן? זאת אומרת, נחלקו, הכוונה, מתי אפשר לזרוע חיטים ביום טוב של שבועות? זאת אומרת, מה הסימן? האם ברור, הכוונה ברור שהשמיים בהירים, וזה סימן שהחיטה תצמח ותוציא יבול טוב, ולכן אם אתם רואים שביום טוב של שבועות השמיים בהירים בלי עננים זה סימן טוב לזרוע חיטים חדשות, או כלומר זוטרא אומר בלול יתמר, שהכוונה שרואים שיש עננים בשמיים, שהשמיים הם לא בהירים אלא מעוננים, האם כשיש עננים זה סימן טוב לזרוע חיטים או כשהשמיים נקיים? אמר נהרדיה משמד רבי יעקב, לא ברור ממש ולא בלול ממש, לא חייב שהשמיים יהיו בהירים לגמרי, ולא חייב שהשמיים יהיו מעוננים לגמרי, אלא בלול ורוח צפונית מנשבת, זהו ברור. זאת אומרת, ברגע שהשמיים מעוננים, ובאה רוח צפונית ומפזרת את העננים, זה סימן שהחיטה שיזרעו באותה שנה תצמח ותוציא יבול רב. שואלים המפרשים, טוב, שני דברים הראשונים מובנים. אמר להם, אל תהיו במחלוקת, כי בסופו של דבר, הוא הפסיד, ואל תמרדו במלכות לדוד, גם כן. אבל מה העניין הזה של כשיום טוב של עצרת ברור, כן, או בלול, כן, שהשמיים בהירים או מעוננים, שזרעו חיטים, מה נכנס הפרט הזה לצוואה של אחיתופל, איך זה קשור לדברים הקודמים שהוא אמר? אז יש כל מיני פירושים. ראיתי פירוש אחד יפה שאומר שיש שלושה דברים, שלושה כתרים, יש כתר כהונה, כתר תורה וכתר מלכות, נכון? אז אומר שהדברים האלה שאחיתופל ציווה את בניו רומזים לשלושת הכתרים האלה. אמר להם, אל תזרעו במחלוקת, אל תהיו כמו קורח שחלק על הכהונה, כן? שהוא היה ראש לכל החולקים, אל תהיו במחלוקת. אתם לא תיכנסו לכל הדבר הזה של מחלוקת. זה ככה, זה עניין של כתר כהונה, זה בא לסמן את כתר כהונה. אמר להם, אל תמרדו במלכות בית דוד. למה? כי דוד זכה למלכות מכוח שהיה ירח עץ, לא מכוח שהיה מישהו שתפס את המלכות בכוח הזרוע, כל מה שהוא זכה למלכות היה בגלל שהיה ירח עץ. ולכן אמר להם, אל תמרדו במלכות בית דוד, כי המלכות היא לא נתונה לכל מי שרוצה, וצריך בשביל זה להיות בעל דרגה מוסרית גבוהה מאוד. ודוד היה כזה, ולכן זכה למלכות, וזה רומז לכתר מלכות. ואמר להם עוד דבר, שיום טוב של עצרת ברור זרעו חיטים. מה זה החיטים? החיטים מרמזים לדעת שאין התינוק יודע לקרוא אבא ואמא עד שיטעם טעם דגן. והדגן זה חיטים. עכשיו, מתי בני ישראל זכו לתורה? בחג השבועות שהקדימו נעשה לנשמע. זאת אומרת, מה שזכו לתורה זה בגלל שהקדימו נעשה לנשמע, לא התחילו לחשוב מה לעשות, איך לעשות. קודם כל אמרו, אנחנו מקבלים את מה שאתה אומר, אחר כך נראה מה צריך לעשות. ובא אחיתופל ורצה לרמוז להם שאם הם רוצים שהחוכמה שלהם תוביל אותם אל הדרך הנכונה ולא יהיו כמו שהוא הגיע לשאול תחתית עם החוכמה שלו, אז מה הם צריכים לעשות? הם צריכים לעשות כזה דבר, להקדים את נעשה לנשמע, כמו שבחג השבועות בני ישראל הקדימו נעשה לנשמע, אז גם ככה אצלם, קודם כל ילכו עם השם בלי לחשוב כל מיני מחשבות, בלי לקבל שכר או לקבל איזו משרה, קיצור, שיעשו את כל מצוותיו של הקדוש ברוך הוא לשם שמיים. ואם הדבר הזה יהיה ברור אצלם, כן, כשיום טוב של עצרת יהיה ברור, כן, אז אומר, יוכלו לזרוע חיטים, הכוונה שיוכלו לקנות את הדעת הנכונה ולהגיע לדרך האמת. ככה ראיתי אחד מההסברים שמסביר.
שאלה הדברים שאבשלום, שאחיתופל ציווה את בניו, בקיצור רמז להם על כתר כהונה, על כתר מלכות ועל כתר תורה. טוב, זה הסיפור עם אחיתופל, והגמרא אומרת שאחיתופל מת בגיל 33 ואין לו חלק לעולם הבא. ודוד בא מחניימה, ואבשלום עבר את הירדן, הוא בכל איש ישראל עמו. אז בינתיים דוד הגיע כבר לעבר הירדן המזרחי, למקום שנקרא מחניים, ואבשלום, אחרי שהבין מהרגלים שלו שדוד עבר את הירדן ולא נשאר בארץ ישראל, הלך בעקבותיו ועבר גם הוא את הירדן כדי להילחם בדוד פנים מול פנים. ואת עמסה שם אבשלום תחת יואב על הצבא. ועמסה בן איש ושמו יתרה ישראלי, אשר בא אל אביגל בת נחש, אחות צרויה אם יואב. אז כמו שיואב היה שר הצבא של דוד, אז גם אבשלום חיפש שר צבא שיהיה לו. את מי לקח? לקח את עמסה. עמסה, מי זה היה? עמסה היה בן דודה שלו, כן? עמסה כתוב, בן איש ושמו יתרה ישראלי, כן? לאבא שלו קראו יתרה, אשר בא אל אביגל בת נחש, אחות צרויה עם יואב. כן, אז מסבירים פה, אומר פה הרד"ק, שמה זה בן איש? הכוונה בן איש חשוב, וקראו לו יתרה ישראלי. אומר פה הרד"ק שבדברי הימים נקרא יתרה ישמעאלי, וכאן נקרא ישראלי, אז אומר שהיה באמת ישראלי, יהודי, רק שגר בארץ ישמעאל, ולכן נקרא כאן ישראלי, ושם נקרא ישמעאלי. ואומר פה הרד"ק בשם אביו, שכשהוא היה גר בארץ ישמעאלים, אז היו קוראים אותו ישראלי. שם היו קוראים אותו ישראלי, כי כביכול היה גר בארץ נוכריה, וכשאחר כך הגיע משם לארץ ישראל, אז קראו אותו ישמעאלי. זאת אומרת, בכל מקום שהוא היה, קראו לו בצורה הפוכה. ומביא פה הרד"ק גם את המדרש, שאומר שלמה קראו אותו ישמעאלי? כיוון שכששאול רצה לפסול את דוד מן המלוכה, כי אמרו לו שהוא בא מרות המואביה, וכמו שמואבי אסור לבוא בקהל, אז גם מואביה אסור לבוא בקהל, אז יתרה הזה עמד וחגר את חרבו כישמעאלי, ואמר שכל מי שלא שומע ההלכה הזאת ידקר בחרב, שכך מקובל מבית דינו של שמואל הרמתי, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. וככה הוכשר דוד לבוא בקהל. עוד אומר פה הרד"ק, למה כתוב אשר בא אל אביגל בת נחש? למה לא כתוב שהוא התחתן איתה, או לא כתוב שהיה איש אביגיל? אז אומר שיכול להיות שהיה איתה לפני שהתחתנה, ואחר כך ילדה את עמסה, ואז ילדה את עמסה, לפני נישואין, ולכן אמר אשר בא. לא אמר שהיה בעלה ממש. את ככה רוצה פה להסביר, רוצה להסביר פה הרד"ק. ועוד דבר אומר פה, מה זה בת נחש? כתוב, האם הייתה, כן, כתוב שבדברי הימים כתוב שהאחיות של דוד היו צרויה ואביגיל, וגם פה כתוב, אשר בא אל אביגיל בת נחש, אחות צרויה עם יואב, אז קראו לו, לאבא שלה קראו ישי, כן? ישי, אבי דוד, היה גם האבא של אביגיל, האימא של עמסה, וגם האבא של צרויה עם יואב. אז למה כתוב פה גם נחש וגם ישי? אז זה אומרת הגמרא שמת בעתיו של נחש, כן? זה אומרת הגמרא שהיו ארבעה שמתו בעתיו של נחש, ואלו הם עמרם אבי משה, וישי אבי דוד, וכלאב בן דוד, ובנימין בן יעקב. אומרת הגמרא ש... עמרם ובנימין וכלאב, כולם, אנחנו לומדים את זה מחז"ל, אין לנו מקרא שמסייע אותנו, אבל בישי אומר שזה מפורש כאן בפסוק, שנאמר, ועמסה בן איש ותמו איתה ישראלי, אשר בא אל אביגיל בת נחש, אם צרויה, אחות צרויה עם יואב. הוא אומר, וכי בת נחש הייתה, אבל לא בת ישי הייתה, אלא בת מי שמת בעתיו של נחש, כיוון שהיה עקי וצדיק, ולא היה בו שום חטא, וכל מה שמת, בגלל שנגזרה הגזרה על אדם הראשון, שאמר לו
שימות, כן? הנחש הביא מיטה לעולם, כן? החטא הנחש הביא מיטה לעולם, אז לכן גם ישי מת, למרות שמצד עצמו היה נקי וצדיק. אז דוד לקח... הוא מת, הוא נרצח. כן, בסדר. אז מה, איזה מין, שמה, לא היה לו שום חטא, אבל רצחו אותו, אז מה הרוויח בכל זה? מה זה מה הרוויח? מה הרוויח? יצא לו בן כזה גדול. בן אדם לא מת, לא מת. יצא לו בן כזה גדול. עדיין רוצחים אותו. בסדר. איפה התורה, למה לא שמרה עליו? אני לא מבין. מה? למה התורה לא שמרה עליו? לא יודע, מה, אתה יודע מה זה לשים אותו? אני... חשב שאלה ישמרו עליו. אני הקדוש ברוך הוא? לא רק אותו, גם ישמרו, רק כל המשפחה. טוב, אולי זאת הייתה סיבה כדי שדוד יוכל להנקם במואב. אם לא היה את כל הדבר הזה, לא הייתה לו סיבה להתעסק איתם. למה הם לא ארץ שהוא צריך לכבוש. מואב היא, אל תצורם, אל תתגר בה, מי יודע. אני לא יודע את החשבונות של הקדוש ברוך הוא, אבל... אבל ראינו צדיקים שנהרגו ושתקנו, תקנו כל מיני דברים, אנחנו לא יודעים מה הוא תיקן, מה הוא בא לתקן, לא יודע, אולי הוא בא לתקן איזה משהו, לא יודע. קשה, בסדר, יש דברים, אמרנו אז בזמנו, שיש דברים שאנחנו מבינים, ודברים שאנחנו מבינים, יתנו לנו גם להבין שיש דברים שאנחנו לא מבינים, ולא קורה כלום אם אנחנו לא נבין, כי אי אפשר להבין הכול. אם אנחנו מבינים, עצם זה, לא יודע. אז כמו שיואב לקח את האחיין שלו דוד, גם אבשלום לקח את בן דודתו, כן? כן, דודה שלו הייתה אביגיל, והבן שלה היה עמסה, אז אבשלום לקח את עמסה ושם אותו להיות שר הצבא אצלו, במחנה שלו. ויחן ישראל ואבשלום ארץ הגלעד, כן? עכשיו, אבשלום, כיוון שידע שדוד נמצא בעבר הירדן המזרחי, אז גם הוא התמקם עם כל הצבא שלו בארץ הגלעד, שגם היא נמצאת בעבר הירדן המזרחי. ואם דוד כאן הגיע למצב של שפל המדרגה, בגלל שכבר עכשיו כבר זה לא שאבשלום יושב בירושלים ומתכנן עליו תוכניות, אלא כבר בא בעצמו, בסוסיו, ברכבו, בפרשיו, ביחד עם כל עם ישראל, וכבר כביכול חרב מונחת על צווארו, אז התחיל מזלו להשתפר לטובה. אומר, ויהי כבוד דוד מחניימה, ושובי בן נחש מרבת בני עמון, ומחיר בן עמיאל מלא דבר, וברזילי הגלעדים מרוגלים, כן? בזמן שדוד הגיע לעיר הזאת עם מחניים, הגיעו אליו שלושה אנשים משלושה מקומות שונים, וכל אחד הביא איתו כל מיני דברי מאכל, משתה, מיטות, בקיצור, אני לא יודע, זה לפי מה שכתוב פה זה היה בעבר הירדן המזרחי, אני לא יודע, מחוץ, ברמת הגולן איפה? כן, אולי, יכול להיות. רמת הגולן זה לא היה נראה לי חלק מארץ ישראל, זה היה בעבר הירדן המזרחי, אם אני זוכר נכון. על כל פנים באו אליו שלושה אנשים משלושה מקומות שונים והביאו לו מאכל, משתה ודברים ומיטות שאוכל לישון. בקיצור, דאגו לו לכל מה שהוא רוצה והם לא תיאמו אחד מהשני, עם השני מראש, אלא כל אחד בא ממקומו כדי לעזור לדוד. מה הביאו? הוא אומר, הביאו משכב וספות וכלי יוצר וחיטים וסעורים וקמח וקלי ופול ועדשים וקלי. אז מסבירים פה מה זה משכב וספות. אז משכב אומר ראשי עם הצעות, ספות אומר כלי תשמיש כמו סיפות כסף, זאת אומרת כלי מאכל, כן? כלי מאכל והרד"ק מסביר שמשכב זה כלי ששופכים ממנו לידיים, כמו נטלה, ולפי דבריו ספות זה מזרקים, ומביא את תרגום יונתן שאומר שזה היה מחבין וקולין. מה זה מחבין וקולין? משכב מיטות וקולין, כאילו אומר מה זה קולין? קולין זה גם קדים כאלה שיש בהם דברי שתייה, או מים, או יין, זה ככה מסביר.
אומר, כלי יוצר, זה היו כלים, כלים שיצרו, כלי חרס, וחיטים וסעורים, וקמח וקלי, כן? קלי זה קמח שקלו אותו, ואומר, הביא גם פול והביא עדשים, וגם הביא עוד קלי, מה זה הקלי השני? זה קלי של קטניות, ככה אומר פה ראשי. אז אומר פה ראשי שהביא ברזילי לדוד מיני כליות של חיטים ומיני כליות של עדשים, והיו כל מיני קטניות שמייבשים אותם בתנור והם מתוקים לעולם, וטוחנים אותם ועושים מהם מאכל שקוראים שתיתה. אז הביא לו גם קלי של חיטים וסעורים וגם קלי של קטניות. בקיצור, הביאו לו כל מיני דברים לאכול. אומר, והביא דבש וחמאה וצאן ושפוט בקר, הגישו לדוד ולעם אשר איתו לאכול. זה מסביר פה התרגום מיותן ששפוט בקר זה גבינה, גבינה שהייתה גבינה שמנה עם הרבה שומן. הגישו לדוד ולעם אשר איתו לאכול, כי אמרו העם רעב לעייף וצמא במדבר. אומר פה המדרש תהילים על האנשים האלה שבאו לדוד, מי הם היו? השניים מהם אנחנו מכירים. הראשון שהיה מחיר בן עמיאל, מוזכר כבר בפרק ט'. כתוב בפרק ט' שדוד חיפש יורש לשאול, ואמרו לו שיש אחד שנקרא מפיבושת. שאלו אותו איפה הוא נמצא, אמרו, הנה הוא בית מחיר בן עמיאל, בלא דבר, כן? מקום שנקרא לא דבר, שם היה איש שקוראו לו מחיר בן עמיאל, והנה מחיר בן עמיאל הזה הגיע עכשיו לדוד להביא לו מאכל, שתייה וכל מיני דברים. וברזילי הגלעדי, זה אנחנו נראה אותו בהמשך, שאומר לו שיעשה איתו חסד, יהיה באוכלי שולחנו והכל. ויש פה עוד אחד שנקרא שובי בן נחש. אומר המדרש, מי זה היה? אומר המדרש, ושובי בן נחש, זה חנון בן נחש. חנון בן נחש, כן, מוזכר בפרק י' שמה כשאבא שלו מת, דוד שלח אליו אנשים לנחם אותו, מה הוא עשה להם? הלך וקרת להם חצי מהזקן, חתך להם את הבגדים בחצי, ושלח אותם ככה, ואחר כך בגלל זה בני ישראל נלחמו בבני עמון. אומר, מי זה שובי בן נחש? זה חנון בן נחש. ולמה נקרא שמו שובי? רבי אומר שישב יצרו לשעה, כן? שחזר בתשובה, כן? התגבר על היצר שלו, שקודם כל היה נלחם בדוד, ועכשיו הפסיק להילחם, ולא רק שהפסיק להילחם, אלא שבא גם להביא לו אוכל. ורב אמר שעשה תשובה, עשה תשובה. לכן קרא שמו שובי, שחזר בתשובה. הרד"ק אומר פה שלכאורה קשה, אם כל כך עשה נקמות בכל אנשי בני עמון, איך המלך יצא נקי מכל הסיפור הזה. הוא אומר שכנראה שנתגייר באותו הזמן, וכיוון שנתגייר אז השאיר אותו בחיים. אומר פה, מיד התחילו מכבדים אותו. מלך רואה שהוא מפסיד במלחמה, כן. הולך מתגייר וכאילו... אבל צריך להתגייר, לא, צריך להתגייר אמיתי, לא אמיתי, לא להתגייר סתם. בסדר, אבל אני אומר. אם מתגייר, בסדר, לא כל אחד ירצה לעשות כזה. יש כאלה שיעדיפו למות ולא להתגייר, למה שיתגייר? יכול להיות הפוך, שבשבילו להישאר בחיים זה בושה, למה? שרואה שהצבא שלו כולו ניגף, והוא נשאר בלי צבא, אומרים, יופי, הוא ניצל, וכל הצבא שלו הלך לטמיון. בשבילו להישאר בחיים זה ביזיון יותר גדול. אם היה נופל בקרב, באמת, היו אומרים, טוב, מת גיבורים, מת על המולדת, כן, למען העם והמולדת, אבל שכל הצבא שלו מת והוא נשאר חי, אומרים יופי, את עצמו הוציא יפה והוא נשאר חי, זה בושה גדולה. אבל הוא אומר הרד"ק, כנראה שהתגייר, ולכן נקרא שמו שובי בן נחש. אז אומר, מיד התחילו מכבדים אותו, שנאמר, משכב וספות וכלי יוצר. משכב אלו קרים מוכסתות, ספות אלו חביות של יין. לא כמו שהיום מסבירים ספה לשכב, לא, זה המצאה של היום. אבל אומר, ספות, מה זה? חביות של יין. כלי יוצר, אלו הבאים מרתמה, מקום שקראו לו רתמה, שם היו יוצרים כלי חרס, וחיטים וסעורים כמשמעם, כלי, רבי אומר, שתיתה ופול, כן?
זאת אומרת, שתיתה זה שיהיה קמח קלוי, פול זה פולים, עדשים כמשמען, ודבש וחימה כמשמען, ושפוט בקר, גבינה של חלב, שלא היה זבוב יכול לעמוד עליהם, אלא היה נופל, מרוב שהיה שומן, שהגבינה הייתה מלאה בשומן, אם היה רוצה זבוב לעמוד על הגבינה, היה מחליק. לא היה יכול לעמוד. הגישו לדוד. זה אומר, תראה איך אנחנו היום שותים, אוכלים מים בגבינה. מה היום, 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 מה היום, היום? היום זה שום דבר היום. אבא שלי אומר שהיה שם בפרס, אומר, שומן שהיה על הגבינה, היו עושים לנו חמאה. כן. כן. היה, הכל היה אמיתי. אומרים שהיום מוציאים את כל השומן מהחלב, לא יודע. מה אומר הרב? אחוז אחד, שתי אחוז. היו עושים מה? הגבינה הקשה. כן. כן. בתוך הקנקן של הילה, סף, שם. היו עושים שמן. אז מתוך הקד למעלה, שמים, עושים חביתה. עושים, היה כל כך שומן. היה כל כך שומן שעושים חביתה. טוב, אי, תראה מה זה. טוב, מה לעשות, זה... היום דור אחר, כן. הגיעו לפה אנשים שהיו בריאים, שלמים, והגיעו לפה וישר... בעיות של שיניים, בעיות של כל מיני סוכר, בעיות של כל מיני... מה לעשות? אומר, הגישו לדוד ולעם אשר איתו לאכול, כיוון שראה דוד כן התחיל אומר, מאלו הייתי מתיירא והשלימו לי אינה מהם, אלא הקדוש ברוך הוא ישלימם לי, שנאמר, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. התחיל לומר, מזמור לדוד, וברוכו מפני אבשלום בנו. אמר דוד, אלה בכלל לא חשבתי עליהם, לא תכננתי עליהם, וזה היה... מלך בני עמון שהיה שונא אותו ועשה לו צרות ונלחם איתו ו... ואלה באים ומביאים לי אוכל ושתייה וכל מיני דברים טובים. הוא אומר, זה לא מהם, זה מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן בלב שלהם שישלימו איתי, שנאמר, ברצות השם דרכי איש גם אוהב ישלים איתו. מיד אמר מזמור לדוד ובכל מדי אבשלום בנו, התחיל לשמוח, בורח מאבשלום במצב שהוא כמו פושע נמלט, אבל אמר מזמור לדוד, אמר, תראה, קדוש ברוך הוא, אתה לא משאיר אותי לבד, אתה לא מפקיר אותי, אתה לא מפקיר אותי בידי הגורל. אתה גם במצב הגרוע הזה שאני נמצא בו, אתה שומר עליי, הנה, אתה מביא לי אוכל, מביא לי שתייה, מביא לכל הזה, וכל, ושלושה אנשים משלושה מקומות שונים, ואף אחד לא תהיה אחד עם השני, כולם באו והביאו לו את כל הדברים האלה. אז הבין דוד שמזלו מתחיל לעלות. הוא אומר, עמד במכאן, שכיוון שדוד קיבל את העונש שלו בכך שאבשלום בא על פי דקשי אביו, ודוד ברח לא רק מהכיסא של המלכות שלו, אלא ברח בכלל מארץ ישראל, שזאת השפלה גדולה מאוד, קיבל את עונשו באהבה, ומכאן והלאה התחיל השמשו לזרוח. למרות שכרגע, כן, עדיין הוא היה במצב של מלחמה מול אבשלום, אבל זאת הייתה... כן, זאת הייתה נקודת המפנה, כן? פה כבר, במצב הזה, שהוא ראה שאנשים מביאים לו את האוכל והשתייה, הבין שהמצב שלו כבר משתפר לטובה, והוא מיצה את מידת הדין, כן? כל מה שנגזר עליו כבר קיבל באהבה ולא התלונן, ומכאן והלאה, הוא הבין כבר שהקדוש ברוך הוא יהיה איתו, למרות שיחסי הכוחות לא היו בכלל שווים, כן? פה אבשלום בא עם כל בני ישראל, ופה דוד בא עם... כמה אלפים, כן? בכל זאת, בידי הקדוש ברוך הוא אין מעצור להושיע בן רב למעט, ולמרות שלפי הנראה לעין דוד נמצא בנחיתות מספרית, הבין דוד שהשם איתו, והוא יצלח את המלחמה הזאת עם אבשלום, כשידוע על העליונה. פרק י"ח, ויפקוד דוד את העם אשר איתו, וישם עליהם שרי אלפים ושרי מאות. כן? אז דוד... הבין שהמלחמה היא בלתי נמנעת, והגיע הזמן להתכונן. אז סידר את כל העם שנמצא איתו למאות ולאלפים, ושם עליהם שרי אלפים ושרי מאות. אז מכאן אנחנו מבינים שלא היו איתו מתי מספר, אלא היו איתו לפחות כמה אלפים. אם היה עליהם שרי אלפים ושרי מאות, אז בוודאי שלא היו אנשים בודדים. וישלח דוד את העם השלישית ביד יואב, והשלישית ביד אבישי בן צוריה, אחי יואב, והשלישית ביד איתי הגיתי. ויאמר המלך אל העם, יצא אצא גם אני עמכם. אז דוד
כן? חוץ מזה שהוא חילק אותם למאות ולאלפים, ושר עליהם שרי אלפים ושרי מאות, חילק את הצבא לשלושה חלקים. שליש נתן ליואב, שליש נתן לאבישי, ושליש נתן לאיתי הגיתי, כן? זה איתי הגיתי שבא עם 600 איש, והתעקש, השתעקש להישאר עם דוד, למרות שדוד אמר לו, שוב למקומך, נוכרי אתה וגם גולה, ואמר לו, אני נשאר איתך לחיים ולמוות, אמר, זה איש גיבור חי, אדם שלא מפחד, אדם שיש לו אומץ, אז לכן נתן לו גם שליש מהצבא שהיו איתו, ודוד רצה גם לצאת בעצמו למלחמה, כן? לא רצה להשאיר את עצמו בבית ולשלוח את כולם לחזית, אלא רצה שכמו שאבשלום הולך למלחמה ביחד עם כולם, גם הוא ילך ביחד איתם למלחמה. אבל בני ישראל שהיו איתו לא הסכימו. ויאמר העם, לא תצא, כי אם נוס ננוס לא ישימו אלינו לב, ואם ימותו חציינו לא ישימו אלינו לב, כי אתה כמונו 10,000, ואתה טוב כי תהיה לנו מאיר לעזור. אז התרגום יונתן מסביר פה שהם אמרו לו, שאם אתה, אם אמרו לו, אנחנו לא רוצים שתצא איתנו, זה לא יעזור, זה רק יזיק. למה? אמרו לו, אם אנחנו נברח, לא ישימו לנו לב, כי את מי מחפשים? את המלך. אומר, ואם ימותו חציינו, גם כן לא ישימו אלינו לב. כן? זה לא משנה כל כך. זה לא תהיה גדולה כל כך לאנשי אבשלום, אפילו אם ימותו חצי מאנשי דוד, כי זה לא מה שהם מחפשים. כי עתה כמונו 10,000, אומר פה התרגום יונתן, שהם באו להגיד לו שעם התפילה שלו יכולה לעזור יותר מ-10,000 איש שיצאו למלחמה. אמרו לו, במקום שאתה תצא איתנו למלחמה, עדיף שאתה תתפלל עלינו מהמקום שאתה נמצא בו. וזה שאמרו, ואתה טוב כי תהיה לנו מעיר לעזור, אומר התרגום יונתן, וכען תו, הרי תצלע עלינו מקרתה למסעד, כן? עדיף שתשב בבית ותתפלל עלינו, זה יעזור לנו הרבה יותר מזה שתבוא בצבא. המלבי מוסיף על הדברים האלה ואומר שהם אמרו לו שאם הוא חושב שעל ידי היציאה שלו למלחמה הוא יעזור להם, אז הפוך. זה לא רק שהוא לא יעזור, הוא גם יזיק. למה? כי מכיוון שהמטרה של אנשי אבשלום להרוג את דוד, ברגע שהם ירצו להשיג את המטרה הזאת, בדרך הם יכולים להפיל חללים רבים. אבל אם דוד לא יהיה באזור, אז לא תהיה להם כל כך מוטיבציה להרוג את אנשי דוד, כי מה שמחפשים במחנה של אבשלום זה רק את הראש של דוד. אז ברגע שדוד יהיה בתוך המלחמה, אז הוא ייתן מוטיבציה לרדוף אחריו, ותוך כדי שירדפו אחריו, יכולים ליפול חללים רבים שדוד היה מעדיף שהם לא ייפלו. אז זאת הייתה סיבה אחת שאמרו לו שהוא לא צריך לצאת. ודבר שני, הם אמרו לו שברגע שהוא לא יצא, זה יגרום לאנשי אבשלום לחשוב שנשאר עם דוד צבא רב. כי בדרך כלל, ברגע שהמלך נשאר במקום שלו, הוא לא משאיר את עצמו לבד. הוא משאיר איתו לפחות אנשים באותה כמות של אלה שיצאו למלחמה. כן, הוא לא משאיר מתי מספר, וזה ייתן לאנשי אבשלום לחשוב שלדוד יש הרבה הרבה כוח, יותר ממי שנמצא פה באזור, ולכן גם אם ימותו חצי מהאנשים במלחמה, אז אנשי אבשלום יחשבו שיש לדוד עוד 10,000 איש לפחות, שדוד ישחרר אותם בשלב שני. לכן הם אמרו לו, הכי טוב שתשב בבית ותעזור לנו על ידי תפילה, ואתה תעשה את שלך, וקדוש ברוך הוא יעשה את שלו, ובעזרת השם שהכל ייגמר בצורה הטובה ביותר. ככה הם אמרו לו שלא כדאי שילך למלחמה, ודוד, כיוון שבאמת כל המטרה שלו הייתה שכמה שפחות חללים ייפלו, לא רצה שבגללו ייפלו חללים שלא אמורים ליפול, ולכן מה אמר להם? ויאמר עליהם המלך, אשר איתם בעיניכם אעשה. ויעמוד המלך אל יד השער, וכל העם יצאו למאות ולאלפים. אז באמת דוד הסכים למה שאמרו לו אנשיו, אמר להם, אם אתם חושבים
שככה יותר טוב, אז בסדר, אני מבטל דעתי. ועמד ליד השער והתפלל, התפלל, אומרים שאמר את מזמור כף, ינחה השם ביום צרה, יצלך השם יעקב, היה אומר את זה בכל מלחמה שיצא אליה, וגם במלחמה הזאת, ואומר שכל העם יצאו למאות ולאלפים. אומר הפסוק, פסוק ה', ויצב המלך את יואב ואת אבישי ואת איתי לאמור, לאט לי לנער לאבשלום. וכל העם שמעו בצוות המלך את כל השרים על דבר אבשלום. אז כיוון שדוד לא ידע, כן, כיוון שדוד לא ידע עם איזה חלק של הצבא אבשלום יתקל, כי שליש אצל יואב, שליש אצל אבישי ושליש אצל איתי, לכן ציווה כל מפקד ומפקד בנפרד ואת כולם ביחד, לומר שגם אם הם ימצאו את אבשלום, שלא יעשו לו שום דבר. כן, אומר השיר, אמר, אם יקרה לפניכם במלחמה, חימלו עליו. כן, לא תעשו לו משהו. ומצודי ציון מסביר מה זה לאט, לאט עניין נחת, כמו התנהלה לאיתי. זאת אומרת, לא תמצאו איתו את הדין, תתפסו אותו, בסדר, אבל תשאירו אותו חי, כי חמל עליו, חמל עליו. אומר פה הרלב"ג, שהכוונה של דוד הייתה שהוא חשב, ככה מסביר הרלב"ג, שהוא חשב שכל מה שקרה לו הסיפור הזה עם אבשלום זה בגלל בת שבע, ולכן אבשלום, מה שהיה פה, הוא היה רק בסך הכל כלי בידי הקדוש ברוך הוא להביא את הגזירה של הקדוש ברוך הוא על דוד, ומה שאמר לו, הנני מקים עליך רע מביתך, אומר הרלב"ג, וזה ראה שאין לאבשלום פשע על זה, השתדל מפני זה בהצלתו. זאת אומרת שכל מה שאבשלום עשה, לא עשה מחמת שנאה לדוד או מחמת שהוא רוצה לתפוס את הכיסא, אלא שאבשלום בסך הכל ממלא את הגזרה של הקדוש ברוך הוא שאמר, הנני מקים עליך רע מביתך. אז כיוון שאבשלום הוא רק כלי, כן, אז דוד הוא לא היה כמו הכלב שנושך את המקל. דוד הבין שאבשלום הוא בסך הכל איזה כלי משחק בידי הקדוש ברוך הוא, שהוא נבחר. למה הוא נבחר? בגלל שהיו לו מידות רעות, בגלל שהיה מושחת, לא יודע בגלל מה, אבל בסך הכל מה שאבשלום עשה זה רק את הוא הוציא לפועל את הגזרה של הקדוש ברוך הוא, ולכן אמר דוד, ברגע שדוד קיבל עליו את הדין, ואבשלום עשה את מה שעשה עם הפילגשים שלו, ורודף אחרי דוד, בזה נגמר הסיפור, ולכן אין צורך להרוג אותו. אברבנאל אמר לי מסבירים שכמו שאמרנו, אבשלום מצד עצמו לא רצה להרוג את דוד, אלא רצה שהכיסא שלו יהיה בטוח. ולכן אם דוד היה מסכים לוותר על הכיסא מרצונו, אז יכול להיות שהיה משאיר אותו בחיים בלי לעשות לו כלום, רק שהחיתופל דחף לכיוון של להרוג את דוד. אבל עכשיו כשהחיתופל כבר לא נמצא פה, החיתופל כבר נהרג, אז יכול להיות שלאבשלום לא תהיה מוטיבציה להרוג את דוד, ולכן אמר דוד ליואב, לאבישי ולאיתי, שגם אם הם יתפסו את אבשלום, שיחמלו עליו ולא יעשו לו שום דבר רע. אומר פה גם, וכל העם שמעו בצוות המלך את כל השרים על דבר אבשלום, זאת אומרת שזה לא הייתה פקודה שדוד נתן אותה ליואב ולאבישי ולאיתי, ואף אחד לא ידע מזה, אלא הפקודה הזאת התפרסמה אצל כל מי שהיה ביחד עם דוד, שדוד מבקש באופן מיוחד שלא ייגעו באבשלום לרעה, גם אם יתפסו אותו. אומר פה הפסוק, ויצא עם השדה לקראת ישראל, ותהי המלחמה ביער אפרים. אז באמת, אנשי דוד יצאו למלחמה מול הצבא של אבשלום, שזה היה כמעט כל עם ישראל, ותהי המלחמה ביער אפרים. אומר פה הרש"י, ומאחד היה יער לאפרים בעבר הירדן מזרחה, שלא ניתן שם חלק לבני גד ולבני ראובן ולחצי שבט מנשה, כן? אומר, אפרים היה בארץ ישראל, והמלחמה הייתה בעבר הירדן המזרחי. אומר, איך נהיה שם יער אפרים? הרי לאפרים לא היה חלק מעבר הירדן המזרחי, למי שהיה זה היה רק לראובן, לגד ולחצי שבט מנשה.
אלא אומר רש"י בשם הגמרא בבא קמא דף פ"א, אומר מתוך שהתנה יהושע שיהיו מראים בחורשים, כן, שיהושע התנה עם השבטים שהצאן והבקר שלהם יוכלו לראות ביערות, גם אם הם יערות שהם לא שייכים לשבט שלהם, כדי שלא להפסיד את השדות של אנשים פרטיים, כן, אם אדם יהיה מוגבל שהבקר והצאן שלו יראו רק בשבט שלו, אז יכול להיות שלא יהיה מספיק מקום במקומות פתוחים, ואז מה יקרה? אותם צאן ובקר ייכנסו לשדות של אנשים פרטיים. אז כדי שלא יהיה מצב כזה של גזל, לכן יהושע התנה עם בני ישראל שכשהם חולקים את הארץ והצאן והבקר שלהם רועים בשדות פתוחים, שלא יקפידו עליהם אם הם יראו בשדות של שבטים אחרים, אלא ינהגו בהם בעין טובה, כדי שלא יגיע המצב שהצאן והבקר יגיעו לשדות פרטיים. ולכן אומר, זה נקרא יער אפרים, למרות שזה לא היה שייך בפועל לשבט אפרים, אבל בני אפרים היו סמוכים לירדן, ורק הירדן הפסיק בין אפרים לעבר ירדן המזרחים, ולכן בני אפרים היו שולחים, כשהיו צריכים, את הצאן והבקר שלהם לראות ביער הזה, ולכן נקרא יער אפרים, כי היו משתמשים ביער הזה לצורך הבהמות שלהם. אז שמה, ביער אפרים הזה, קרתה המלחמה בין מחנה אבשלום למחנה של דוד. וינגפו שם עם ישראל לפני עבדי דוד, ותהי שם מגפה גדולה ביום ההוא 20 א'. אז אומר פה שלמרות שאנשי דוד היו נחותים מספרית ממחנה אבשלום במאות אלפים אפילו, כן? כי בסך הכל אם דוד היו אלפים בודדים, אולי היו 10,000, אולי היו קצת יותר, אבל עם אבשלום היו כל עם ישראל. בכל זאת, כיוון שהקדוש ברוך הוא היה עם דוד ולא עם אבשלום, ולכן גם הוא סיכל את הצד אחיתופל, אז לכן, כיוון שהקדוש ברוך הוא סייע לדוד, אז הרבים נפלו בידי המעטים, ואומר שבאותו יום נפלו 20,000 ממחנה אבשלום. המפרשים מסבירים שזה גם קרה בגלל שבני ישראל היו אמורים לא להצטרף לאבשלום בצורה כל כך מוחלטת, שכמעט כל עם ישראל היה עם אבשלום, היו צריכים להיות עם דוד, ולמרות שנגזר שאבשלום ימות בדוד, אבל לא הייתה גזירה שכל עם ישראל יהיה איתו. הבחירה האישית של כל אחד ואחד לא נלקחה ממנו, ולכן כיוון ש... כמעט כל עם ישראל היה עם אבשלום, לכן נענשו שמתו מהם 20,000 איש ביום אחד. כן, זה מספר גדול מאוד. ותהי שם המלחמה נפוצת על פני כל הארץ, וירב היער לאכול בעם, מאשר אכלה החרב ביום ההוא. אז זה אומר שאחד מהדברים שגרמו לכישלון של מחנה אבשלום זה שהם התחילו להתפזר, הם לא נשארו כגוש אחד, אלא התחילו לברוח כל אחד לכיוון אחר, כי כל מה שאיחד אותם זה היה אבשלום והניסיון לעזור לו, כן? אבל ברגע שהם ראו שהקדוש ברוך הוא נמצא עם דוד ולא עם אבשלום, אז לא היה להם איזה דבק שיאחד אותם, לא היה איזה משהו שייתן להם אחדות כל כך. האחדות הייתה אחדות זמנית, אחדות מקרית, לצורך השעה. אבל ברגע שהם ראו שדוד נמצא על הסוס והצבא של אבשלום מתחיל להינגף, אז זה גרם להם להתפזר. כבר הם לא נהיו מאוחדים כמו שהיו קודם כולם עם אבשלום, אלא כבר התחילו להתפזר לאט לאט. ומה שקרה זה שחוץ ממה שנהרגו אנשי אבשלום בחרבם של אנשי דוד, אומר וירב היער לאכול בעם מאשר אכלה החרב ביום ההוא. אומר רש"י פה שחיות רעות שביער, כן, הם עשו את העבודה בשביל דוד, והם, כן, אכלו במחנה אבשלום עוד יותר ממה שהחרב הרגה בהם.
אז היו פה גם אנשים שנפלו בחרב וגם אנשים שנטרפו על ידי חיות רעות, כן, ממש כמו הערוב שהיה במצרים. אז גם פה הקדוש ברוך הוא סידד את מערכות הטבע וגרם לחיות היער שיאכלו מאנשי אבשלום, למרות שהם היו יכולים גם לאכול מאנשי דוד, כן? מי אומר לחיה לאכול מהאדם הזה ולא מהאדם הזה? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן להם את הכיוון לאכול דווקא, לטרוף דווקא מאנשי אבשלום ולא מאנשי דוד. אז גם מתו בחרב וגם מתו על ידי חיות השדה, חיות היער. ויקרא אבשלום לפני עבדי דוד, ואבשלום רוכב על הפרד. ויבוא הפרד תחת סובך האלה הגדולה, ויחזק ראשו באלה, ויותן בין השמיים ובין הארץ, והפרד אשר תחתיו עבר. כן? אז אומר פה הפסוק, שבתוך כדי המלחמה, אז אבשלום נקרא לפני עבדי דוד, כן? וככה פתאום הם ראו אותו, ככה מגיע אליהם, נמצא ממש לידם. ואבשלום רכב על פרד, אומר, ויבוא הפרד תחת סובך האלה, כן? האלה זה עץ גדול שהיה בו סבך, ויחזק ראשו באלה, ויותן בין השמיים ובין הארץ, והפרד אשר תחתיו עבר, כן? אבשלום היה נזיר. היה נזיר עולם, כן? אמרו חז"ל שהיה מגלח, לא מגלח לגמרי, כן? היה מקל את שערו פעם בשנה. השער הזה היה שוקל 200 שקלים באבן המלך, ואומר שכיוון... מה? 200 שקלים באבן המלך. היה משקל רב של כסף. היה שער כבד. מה זה? איזה שער היה? שער ארוך. לא, כן. ודאי. כן. עליו או מה? לא יודע. סולסל, היה מסולסל. או שהיה מסולסל, כן. גם הבעיה שם. יכול להיות, כן, שערותיו היו מסודרות על טלים. הוא היה נראה כמו עץ של חרובים היה נראה, ככה אמרו חז"ל. ואומר, נתקע השיער שלו באלה, והפרד המשיך הלאה, והוא נתלה. נתלה בין השמיים ובין הארץ בראשו. אומרת פה הגמרא שבא ורצה לחתוך את השיער עם החרב שלו, תנא דבי רבי ישמעאל, באותה שעה נבקעה שאול מתחתיו. ראה את הגיהנום, ראה את הגיהנום פתוח מתחתיו, אמר, אם יחתוך השיער, יפול ישר לגיהנום. לכן, כיוון שראה את הגיהנום פתוח מתחתיו, העדיף להישאר תלוי ככה באוויר. כן, כן. כן, העץ, כן, כתוב, סבך האלה, כתוב, סובך האלה הגדולה. זאת אומרת, לא היו, לא הייתה אלה נמוכה, כנראה שהיו שם עצי אלה אחרים שהיו יותר נמוכים, אבל העץ הזה היה גבוה מספיק כדי... הפרד, כמה גבוה? בסדר, טוב. אז כנראה, שאני לא יודע, הפרד כמה גובה שלו, מטר? הפרד זה כמו חמור, כמה חמור גובה שלו, מטר? יותר ממטר? איך אדם מטפס עליו אם הוא כל כך גבוה יהיה? לא יודע, אני אף פעם לא אוכבתי על חמור, ברוך השם. בסדר, אבל כמה... כמה זה? מטר? כמה גובה של זה? איך מטר? יפה, מטר. ונגיד שאבשלום היה... כמו סוס. כמו סוס, בסדר. שתי מטר? חמור, פרד, כמה הגובה שלהם? חמור נמוך, פרד כמה, נגיד יותר גבוה קצת, מטר וחצי נגיד, יופי, אבשלום היה מטר וחצי, נגיד, העץ הזה היה גובה של 4 מטר. מה? לא כתוב שהיה ענק. מטר 70 נגיד, אדם רגיל. לא היה גוליית. גוליית כתוב היה 3 מטר, בסדר, לא 3.5 מטר. אבל... סנטימטר שמעלה רצפה, הנה, אומר פה הרב, מספיק שאפילו סנטימטר מעלה רצפה. מסתבר שיותר, לא סנטימטר אחד. אבל כן, אבל מה שקרה זה שכשהוא רצה לחתוך את השיער שלו וליפול, אז הוא ראה שהגיהנום פתוחה מתחתיו, אז לכן העדיף להישאר ככה. ומה? ראה. ראה את הגיהנום פתוחה מתחתיו, ככה אומרים פה חז"ל, אני לא יודע, אני לא... כן.
לא יודע, רע. לא יודע, אני לא יודע איך אפשר לראות גיהנום. דברים שאני... קשה לי לעמוד עליהם. זה חזל, אנחנו רק קוראים מה שכתוב. כן, אומרת פה הגמרא, אבשלום בשערו מרד, כן? ונתלה בשערו, כן? כיוון שהוא בשער שלו הרגיש את עצמו שהוא ראוי להיות מלך, ככה, היה לו שער יפה מאוד. אז לכן זה נתן לו את המוטיבציה לבוא ולמרוד בדוד, ולכן נתלה בשיער, לא נתלה בשום דבר אחר, אלא השיער שלו, היפה, זה שגרם לו למרוד בדוד, זה היה הסיבה שבסופה הוא נהרג. כן, זה היה כמו עושר השמור לבעלה ורעתו. וירא איש אחד ויגד ליואב, ויאמר, הנה ראיתי את אבשלום תלוי באלה. כן? מספר לו שאבשלום תלוי באלה. ויאמר אליו האיש המגיד לו, והנה ראית, ומדוע לא יקיתו שם ארצה? ועליי לתת לך 10 כסף וחגורה אחת. אמר לו, למה לא הרגת אותו? אם היית הורג אותו, הייתי נותן לך 10 כסף, שזה סכום גדול. יואב? כן, יואב. יואב, מישהו בא ואמר לו שהוא ראה את אבשלום תלוי באלה, אמר לו, למה לא הרגת אותו? זה עשה את כל הצרות האלה, כל הבלגן הזה קרה בגללו. היית גומר איתו, והייתי נותן לך 10 כסף וחגורה אחת. וזה היה דבר שהיה חשוב מאוד אצל אנשי הצבא שם, העניין הזה של החגורה. טוב, ויאמר האיש של יואב, ולא אנוכי שוקל על כפי 1,000 כסף, לא ישלח ידי אל בן המלך, כי באוזנינו ציווה המלך אותך ואת אבישי ואת איתי לאמור, שימרו מי בנער באבשלום. כן, אמר לו האיש יואב, גם אם היית נותן לי 1,000 כסף, לא 10 כסף, אני לא הייתי נוגע באבשלום, כי כולנו שמענו, גם יואב, גם אבישי, גם איתי, וגם כל העם שמעו שהמלך אמר במפורש, שלא יראו באבשלום לרעה. לכן, תודה רבה לך על כל הרצון הטוב שלך, שאתה רוצה לתת לי 10 כסף וחגורה אחת, לוותר על הכסף ועל החגורה, מעדיף להישאר צמוד לציווי של דוד, שאמר לא לנגוע באבשלום, כמו שאמרנו, כיוון שדוד הבין שאבשלום בסך הכל בא לממש את הגזרה של הקדוש ברוך הוא, והוא לא בא מחמת שנאה אישית לדוד, ולכן דוד לא ראה צורך להיפרע מן המקל. הוא הבין שבמקל הזה מחזיק מישהו גבוה יותר וצריך לקבל את הגזירה שלו באהבה, ולכן אין לו סיבה להינקם באבשלום. לכן אותו האיש שראה את אבשלום תלוי לא רצה לגוע באבשלום לרעה. שבת שלום, בשורות טובות. תודה רבה.